יתמכר למשהו, יש לו בעתיד נטייה להתמכרויות אחרות, או שברגע ש... אני, גם אני חושבת שזה כן. טייפ, זה אישיות. אנחנו, כזאת, זה לא ממש אישיות. זה אנחנו... גנטי גם, לא? לא, גם גנטי, אבל נגיד התמכרת בגיל 17 ל... על קוסטם, אני אומרת, סמים, אם יש לך נטיית יתר בגיל 25 להתמכר למשהו אחר, אני חושבת, ו... לא ממש, זה לא נטייה, כן. הייתי מגדירה את זה אחרת, זה מחלה כרונית. התמכרות זה מחלה כרונית. זה מחלה ש... אבל גם לדברים שונים. לא אותו כן, דבר. זה לא משנה כרגע. זה לא משנה החומר או התנהגות. אנחנו נראה, יש תופעה שנקראת קרוס אדיקשן, התמכרות מצטלבת. אנחנו נראה מכור לכמה חומרים ביחד, בן אדם שמחליף התמכרות בהתמכרות, אם לא מטפלים בשורש, לא לומדים ללמוד לבד, לחוות את הדברים בלי כלום. האדם יקפוץ מהתמכרות להתמכרות, ישנה התנהגות, לעתים ינסה לחסות התמכרות אחת עם התמכרות שנייה, ינסה לעשות הכל כדי להספות את הבעיה. הבעיה היא ההתמכרות שלעצמה והשותפים הפעילים שלה במסגרת המשפחה. זו הבעיה המרכזית. נורא מטריד העתיד, לא? מה צופן לנו העתיד בכל מה שקשור להתמכרויות עם כל מה שיש לנו פה? אני ממש פתאום בלחץ. אם את פותחת את ה... מה, כשאת שואלת את עצמך אם את יש סיכויות שתתמכרי למשהו? לא אני, אבל בכלל אני מדברת... תראה, אנחנו בעולם הטירני, אנחנו יודעים שיש לנו עכשיו, אנחנו חשופים להכל. רק ספורט אולי. אנחנו כבר תקשיב, אנחנו כאוכלוסייה מחוגים למסכים, לא יודע אם שמת לב כל היום בזה, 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 מה, זה כבר התמכרות. יש, על זה הייתה, היה ויכוח בין הפסיכיאטרים לקראת ה-DSM, האם באמת זה האופי של העולם, אז אנחנו לא מדברים משהו שהוא יוצא דופן שהוא לא נורמלי, זה הנורמלי החדש. או שצריך להגדיר את הכל כהתמכרות ולראות מה עושים. אגב, אם אני נכנסת לאתר של WHO... אה, זה נורא מעניין. נורא מעניין. על ספורט אתה יכול להגיד מילה אחת על התמכרות לספורט? אותו דבר. הנה אומרת שכן. ברור, כמה שעות אתה עושה את זה ביום, כמה זה מווסת אותך. אז מה הגבול? הגבול שלך זה אם זה מנהל אותך, את הכללים של ההתמכרות כמו שאמרת. כן, וכמה זה מנהל אותך? אם אתה עולה במינון כל הזמן. אתה עולה במינון, יש לך תסמונת גמילה, אין לך שליטה על זה. והצמצום החברתי בדיוק, שאירנה כל הזמן מזכירה לי באוזן, זה נורא נורא נורא. שיהיה לך קצת חברים, לא יקרה כלום. זה לא מנהל אותי בכלל, רק בואי נצטיין למהר כי יש לי שוב.